לדבר איתכם קצת על אקססוריז, כי נראה לי שזה נושא שאני די מזניחה אותו בערוץ שלי, עם כל סרטוני ה-How to Style שאני עושה, ואני מראה לכם איך אני הייתי לובשת כל מיני פריטים כאלה ואחרים, אם זה ג'קטים או חצאיות או חולצות או לא משנה מה. ואני מרגישה שאני קצת מזניחה את האקססוריז. ואקססוריז הם פריטים שהם חשובים, אם לא יותר חשובים, אפילו מהבגדים עצמם. בגלל שקודם כל, אפשר לחרוש עליהם. אפשר לחרוש על אקססוריז. אני לא יודעת מי קיבל את הרעיון שאי אפשר לחרוש על אקססוריז, כי אני שומעת את זה די הרבה. אבל אני שמה כל הזמן את התיק הזה, או את השרשרת הזאת, או את הנעליים האלה. אז מה? אפשר לחרוש עליהם. אם זה משהו שלא צריך לעבור כביסה, אפשר לחרוש עליו. אז הסרטון היום כולו מוקדש לאקססוריז, ומה שאני רוצה להראות לכם זה איך בעצם אפשר לשדרג כל לוק שהוא אולי קצת משעמם, קצת פשוט מדי, אולי רק שחור, אולי חולצה לבנה וג'ינס, או כל מיני לוקים כאלה פשוטים. אז כן, אפשר לשדרג את הלוק עם אקססוריז, ואני רוצה להראות לכם גם איך אפשר לעשות את זה. אז אני מראה לכם היום את הטופ 5 של האקססוריז שאיתם אפשר לשדרג כל לוק. בקטגוריה הראשונה שלנו יש לנו את התיקים. אז תיקים, כמובן, אם זה לוק שהוא פשוט, בדרך כלל לוק פשוט אצלי זה לוק שהוא ג'ינס שחור, אפור או סתם ג'ינס אחר עם איזושהי חולצה שחורה בדרך כלל. כי חולצה שחורה זה המראה הבטוח שלי, אני לא יכולה לטעות עם שחור, אבל תמיד אני רוצה ככה להקפיץ את הלוק הזה כדי כן קצת להתבלט, כדי כן לעשות משהו שהוא קצת שונה. אז הדרך נפלאה עבורי לעשות את זה, זה דווקא עם תיקים. אז יש לי כאן כמה תיקים שהם לפי דעתי משדרגים כל לוק. אז יש את התיק הזה השחור עם כל הפרחים האדומים והאבנים ודברים האלה, שזה בהחלט יכול לשדרג את ההופעה. ותיק נוסף זה התיק המנומר הזה, כי מנומר מקפיץ כל הופעה, כאילו אני חולה על מנומר. מנומר זה הפרינט האהוב עליי ואני חולה על מנומר, ואני חושבת שעל כל לוק שחור מנומר יכול לבוא בול, כמובן לא אובר מנומר, כי אף אחד לא רוצה לראות כמו נמר שברח מגן החיות. קטגוריה הבאה זה בקטגוריית הצעיפים והמטפחות. אז בשביל צעיף שמשדרג כל הופעה וכמובן גם מחמם, יש לי כאן את הצעיף הפרוותי, דמוי פרווה. זה הצעיף הסופר מחמם הזה, שמגיע בשלושה צבעים, שחור, בורדו ולבן. מעבר לזה שהוא ממש ממש יפה, הוא גם ממש מחמם. ואני חולה עליו כי באמת בלוקים השחורים הסולידיים שלי, זה יכול להקפיץ את ההופעה. זה ותיק מגניב יכול ממש ממש להקפיץ את הלוק הזה. וכל מה שעשיתי זה מה? ללבוש ג'ינס שחור וחולצה שחורה? ומטפחות שמשדרגות כל הופעה, יש לי את שתי המטפחות האלה שהן מברשקה. זה בעצם אותה מטפחת בצבעים שונים. אז באמת מה שאפשר לעשות עם המטפחות האלה בכל לוק פשוט זה או לקרוך מסביב לצוואר, לשים את זה על הראש, כמובן לא בצורה הזאת, אבל הבנתם למה אני מתכוונת. עוד דרך נפלאה זה איפה יש לי פה תיק הדגמות, תיק שחור פשוט, שזה תיק ההדגמות שלי. אפשר לשים אותו ככה בצורה כזאת על התיק, אפשר לקרוך אותו, תכף תראו איזה מגניב זה, אבל אפשר לקרוך אותו סביב הידית של התיק בצורה כזאת, כמובן בצורה קצת יותר מרשימה מזה, אבל זו גם דרך נפלאה לשדרוג של התיק. הקטגוריה הבאה היא קטגוריית השרשראות. אז יש לי כאן שני סגנונות של שרשראות. הסגנון הראשון המוכר והאהוב זה כמובן צ'וקרים. אז יש לי כאן כמה צ'וקרים בכל מיני סגנונות. אז יש לי כאן צ'וקר כתיפה שחורה עם דיטלים בצבע זהב. יש לי צ'וקר דמוי אור אפור עם כזו שרשרת כסופה שנופלת. יש לי דיטל ורוד בייבי כזה שהוא עם רפל שהוא נורא מגניב, ו צ'וקר ורוד מכתיפה. עכשיו הצ'וקרים האלה, למה הם משדרגים את ההופעה? בגלל שאם אני הולכת באמת על לוק שהוא קצת יותר פשוט, קצת יותר משעמם, אז אני יכולה לתת את כל תשומת הלב דווקא לאזור הזה. במיוחד אם, וזה טיפ מאוד חשוב, אם אתם רוצים ליצור איזושהי הסחה לאזור מסוים בגוף שלכם,
תדגישו אזור אחר. אם הייתם רוצים להדגיש את אזור הצוואר שלכם או החזה, אז כן, שימו שרשראות, שימו צ'וקר, שימו משהו שידגיש את האזור שלכם. אם הייתם רוצים ליצור הסחה כלשהי, למשל, אם זה מהחלק התחתון של הגוף שלכם, או אם זה מהידיים, או אם זה הרגליים, או כל דבר אחר, תיצרו הסחה ותדגישו אזור אחר שאתם כן אוהבים בגוף שלכם. ובנימה הזאת, אם אתם רוצים ליצור פוקוס דווקא על אזור החזה, אז אפשר לעשות את זה עם ה-statement necklaces, שזה השרשראות הדומיננטיות. אז יש לי כאן שני דוגמאות. אחת מהן זה שרשרת מתכתית עם כל מיני דיטלים ירוקים ואבנים. אז זו שרשרת שהיא נורא נורא מרשימה, ליצור המון המון פוקוס לאזור הזה של החזה והצבא. ושרשרת נוספת שהיא כסופה, והדיטלים שלה הם ירוקים כתיפה, אז זה גם נורא נורא חמוד. והשרשרות הסטייטמנט האלה כמובן יהיו נפלאות עם חולצת טישרט לבנה וזה ג'ינס בויפרנד מגניב. אז זהו לקטגוריות השרשרות, נעבור לקטגוריה הבאה שהיא הכובעים. אז אני חולה על כובעי ביניז בחורף משתי סיבות. קודם כל הם יפים וחמודים, סיבה שנייה זה כי הם סופר מחממים ואני חייבת שמשהו יחסה לי את האוזניים כשאני מסתובבת בחוץ, אחרת לא, אני חולה, אני פשוט אהיה חולה. אז הכובע הראשון זה הכובע החמוד הזה שהזמנתי אותו שנה שעברה מ-eBay. עכשיו, ביניז יכולים בעצם או לשדרג את ההופעה שלכם או פשוט להיות תוספת משלימה לכל הופעה שאתם לובשים, כי זה חורף וצריך כובעים בחורף. אז מעבר לזה שזה תוספת, מעבר לזה שזה משדרג את הלוק, זה גם נורא מחמם. אז וכמובן אם יש לזה פונפון, אז בכלל, כאילו, אין, שיחקתם אותה. אז יש את הכובע ביני עם הפונפון החמוד הזה, וכובע ביני נוסף שראיתם בהול פניות שלי מאסוס, זה הכובע עם השני פונפונים החמודים האלה. ושוב, מעבר לזה שזה מחמם ומשדרג את הלוק, יש לי פה שערה, זה גם נורא חמוד ומתוק. אני חולה על כובעים כאלה ועל פולפונים, ועל, יצא לי פולפולים, פולפנים. ומעבר לזה שזה מחמם ויפה, זה גם נורא חמוד ונורא מגניב, וזה נותן וייב כזה כיפי למהלך היום, ללבוש כובע כזה חמוד. אני נורא נהנית מכובעים כאלה, יש לי גם כובעים אוזני חתול, למה לא הבאתי אותו? לא יודעת, אבל היי, אני חולה על כובעים כאלה, זה ממש כיף להסתובב עם משהו שעושה לכם כיף על הלב ונותן לכם ככה אולי קצת תחושה של שטוטניקיות כזאת, אני לא יודעת איך להסביר את זה. והכובע האחרון שגם מתחבר לי לקטגוריה הבאה, זה הכובע הזה. אז כובע מצחייה, ככה קוראים לזה בעברית, אני לא יודעת. אבל השדרוג שהם קיבלו בחורף הזה, זה בעצם זה שהם דמויי אור, או מאור, יש כובעים שהם גם מאור. ולחלקם יש את התוספת של הפונפון החמוד הזה בראש הכובע. לכובע שלי, שלוש פינות, שלוש פינות לכובע שלי. אז לא, אז כמו שאמרתי, הכובע הזה באמת יכול לשדרג הרבה מהלוקים, כי הוא מגניב, הוא נותן איזושהי מגניבות נוספת לאוטפיט. אז גם אם הלוק שלכם הוא לא סולידי בכלל, וכן יש בו משהו, עדיין אפשר להוסיף כובע מהסוג הזה, או כובע פונפון, או משהו מגניב אחר, במיוחד שיעשה לכם כיף. אם אתם אוהבים את זה וזה כיף לכם, אז למה לא? והקטגוריה הבאה זה קטגוריית הפונפונים. שהפונפונים, מה שאני קוראת להם, זה האקססורי של האקססורי, כי מה שאפשר לעשות עם פונפונים, זה הרבה דברים. אפשר, בראש ובראשונה אלה מחזיקי מפתחות, אז אפשר לשדרג את המפתח שלכם ולשים לו פונפון חמוד, אני בטוחה שהוא ישמח. הדבר השני שאפשר לעשות, וחזרנו לתיק ההדגמות שלי, זה בעצם לחבר פונפון לתיק, וזה יכול לשדרג את התיק. והפונפון השני הוא פשוט סופר ענקי, קניתי אותו לפני 3-4 חודשים ככה מאסוס, הוא של מותג שנקרא מונקי, אתם רואים אפילו עוד לא ראיתי ממנו את הטיקט. באתר הוא לא היה נראה שהוא כזה גדול, אבל הדבר הזה ענקי, כמו הראש של הכלבה שלי, ואני לא יודעת מה אני אעשה איתו, על הטיקים הוא נראה די מוגזם. נראה לי שמה שפשוט אני אעשה איתו זה אשים אותו על המראה באוטו, שככה יהיה נורא נורא חמוד.
בכל מקרה חברים, עד כאן הסרטון להיום, אני מקווה שנהניתם, מקווה שעזרתי לכם קצת ונתתי לכם רעיונות והשראה לאיך אפשר לשדרג את הלוק הפשוט עם אקססוריז. אני רוצה להזמין אתכם לבקר בעמוד הפייסבוק של הערוץ וכמובן לעשות לייק לעמוד, אני מעדכנת שם גם בהרבה תכנים, ואני רוצה להזמין אתכם גם לעמוד האינסטגרם שלי, ואם כבר דיברנו על פייסבוק, אינסטגרם, אז למה לא להצטרף גם לסנאפצ'אט שלי? אז זהו, אם אהבתם את הסרטון, אני אשמח אם תשאירו לו לייק, זה ממש יעזור לי. ואם עדיין לא נרשמתם לערוץ והגעתם עד לכאן, אז תירשמו. הכפתור נמצא פה, למטה, או כאן איפשהו על המסך. ואני אשמח מאוד שתצטרפו למשפחה האופנתית שלנו. כיף פה בערוץ ואני מעלה סרטונים פעמיים בשבוע. זהו. זהו לכל הסרטון. נתראה בסרטון הבא. אני אוהב אתכם מלא מלא מלא. ביי.